אני שמחה לפתוח את המפגש המקוון של היוזמה בנושא ערכים במשבר, מפגש שאנחנו מקדישים אותו להיכרות עם מחקרים חדשים, טריים, רלוונטיים, שקושרים בין ערכים, חינוך ומשבר הקורונה. המפגש הוא חלק מעבודת ועדת חינוך לערכים, קווים מנחים למדידה והערכה ביוזמה, בראשות פרופסור חנן אלכסנדר, דיקן הפקולטה לחינוך, שנמצא איתנו לאורך כל המפגש וירצה בסיומו. ואנחנו ועדה שהוזמנה על ידי משרד החינוך, על ידי שלושה אגפים, על ידי המזכירות הפדגוגית בתחום החינוך הפורמלי, מנהל חברה ונוער, בתחום החינוך הבלתי פורמלי ורמה, בתחום של מדידה והערכה, כדי לבדוק כיצד מחנכים לערכים במדינות שונות ומהם דרכי המדידה האפשריות בתחום החינוך הערכי. ולהרצאה הראשונה אני מזמינה את מנהלת היוזמה, דוקטור תמי חלמיש אייזנמן, להרצאה על מחקר חינוכי בתקופת משבר הקורונה בנקודת מבט בינלאומי. בבקשה, תמי. שלום. התקופה האחרונה, אני אעשה בין שאר הדברים שהתקופה האחרונה זמינה לנו, גם נדרשה מאיתנו להתמודד עם הערכים שלנו, זאת אומרת, היא הציפה את הערכים האישיים, את הערכים המשפחתיים, את הערכים של הקהילה, אפשר גם להגיד של המדינה, אפילו אולי של העולם כולו, היא הציפה והרבה פעמים העמידה אותנו באי נחת, או במפגשים מסוימים, וזה הנושא של היום. היוזמה, היום יום שלה, באופן כללי, כבר קיימת 20 שנה, שהמנדט שלה או החזון שלשמו היא הוקמה, זה לבסס תרבות שבה ידע מחקרי, מהימן ומבוקר, הוא חלק מתהליכי קבלת החלטות ועשייה וחינוך. אנחנו יודעים שבסופו של דבר אנחנו מקבלים החלטות, מה שנקרא מהבטן, כשאנחנו פועלים ועושים, והרעיון הוא שחוץ מאינטואיציה, או שאת האינטואיציה שלנו ינחו, הוא יהיה חלק ממה שנמצא שם בפאזל הזה, גם ידע מחקרי. התקופה הנוכחית של הקורונה הציפה והביאה לכך שהמון המון ידע ומחקר בחינוך, כמו דרך אגב ידע ומחקר בעוד תחומים, הוצפו וראינו אותם והם היו איתנו ו... במערכות היום של, מנועי החיפוש גורמות לזה שמה שאתה מתעניין בו בדרך כלל מגיע אליך ישירות, לא צריכים לעשות חיפוש יותר מדי, אז מי שנמצא פה אני מעריכה שהנושא של חינוך והתעניינות בחינוך נמצא אצלו גם ביום יום, אז אני בטוחה שכולכם ראיתם המון ידע ומחקר בנושא חינוך. מיינתי אותם לשלושה סוגים, אמרתי, היה לנו נתונים בשיתוף, למשל, מתי פתחו וסגרו את מערכות החינוך, או חלקים מהם בכל אחת מהמדינות, נתונים על יחסים בין תלמידים למכשירי קצה ועוד ועוד, אני אתן עוד מעט איזו דוגמה קטנה, היה מתחילת אפריל, הזריזים שבהם, ועכשיו הממשיכים, והיום הזה, כל ההרצאות הן מהסוג הזה של איסוף נתונים עכשווי, לא לגמרי מחקר, כמובן שעוד אפשר לאבד, לנתח, לקשור, אבל הרבה מאוד חוקרים, במכונים, ועשו מחקר ונתונים על מה שקורה עכשיו. והסוג השלישי, שאני חושבת שהוא היה הכי שכיח, היה לנו הרבה מאוד עיבוד, הנגשה, הגשה, התאמה, של ידע מחקרי קודם, מחקרים שכבר נעשו, ובעצם עברו עכשיו, עשו את זה שמי שעמד, עומד מאחוריהם, עושה עכשיו איזושהי אדפטציה, התאמה, ניתוח, לסיטואציה הקיימת עכשיו, כדי לאפשר לנו, לאנשי חינוך, לחוקרים, לקובעי מדיניות, לעושים בחינוך, לדעת איך להתנהל, או לקבל מאוד מידע שיעזור לנו לקבל את ה... למהול, להתנהל בצורה מושכלת יותר. אנחנו ביוזמה לקטנו, פירשנו, כי ברגע שאתה מלקט ומארגן את הדברים, יש פה כבר פרשנות. הרבה מאוד מהידע המחקרי הזה בתחום החינוך, יש פה, אפשר לראות, זה דף שנמצא באתר שלנו, מי שעומד מאחורי זה, זה איילה, ודווקא יובל מהצוות שלנו ביוזמה, זה הארגונים הגדולים שאספנו את הנתונים, את המחקרים מהם, אבל בכלל מאוד כל מיני מקומות, והדברים חולקו, בדף עצמו אפשר גם לראות, המחקרים חילקנו אותם למחקרים
מכוונים לכיוון מדיניות, לפרקטיקות ופדגוגיות, וכל מיני פרשנויות ודעות, גם זה היה מאוד חזק, הרבה אנשי חינוך כתבו, אשר על ליבם בתקופה הזאת. ניתן לשנייה דוגמה, למשל לנתונים בשיתוף, אז נסקו בתקו ב-84 מדינות, מה קרה עם בחינות הבגרות? למדינות רבות, הזמן הזה של הקורונה, עכשיו בסוף שנה, לקראת הקיץ, יש בחינות בגרות, ואז הוא נתן איזושהי תמונה שמספרת לנו מה קרה במדינות אחרות, איזה מדינות שינו את המועדים, איזה מדינות השאירו אותו דבר, מי הוסיף, מי החליף את בחינות הבגרות, הבחינות הרגילות עשה תהליכי שינוי. עוד דוגמה למשל לשיתוף נתונים, זה תמונות כולם מעכשיו, איך נראית החזרה לשגרה בבתי ספר במדינות שונות בעולם, זה אנקדוטלי. שיתוף בכלל זה דברים מאוד אנקדוטליים. דוגמאות לאיסוף נתונים, בחרתי משהו שלא קשור למה שנשמע כאן בהמשך, למשל, תסל, שזה ארגון גדול שעוסק בנושא של מיומנויות רגשיות וחברתיות, ערכו סקר, זה 5,000 מורים, הסקר נערך, וגם חשוב להגיד בתקופה הזאת תאריכים, הוא נערך בסוף מרץ, ממש איך שנכנסנו למשבר, ושאלו מורים, איך אתם מרגישים, מה שלומכם? הם ניתחו את התשובות, ובעצם שלחו אותם להרבה מאוד, גם פרסמו אותם בפומבי, וגם שלחו אותם להרבה מאוד אנשי חינוך, וקובעי מדיניות במדינות שונות בעולם, כדי לדעת גם מה המורים מרגישים, וגם המלצות של המורים עצמם, מה הם חושבים שיעזור להם, סוף מרץ. הם דרך אגב, בימים אלו עושים עוד פעם את אותו שאלון אצל מורים. כאן יש דוגמה לנושא השלישי, לסוג השלישי של מחקרים שהופיעו בתקופה הזאת, רבים מאוד, למשל דוח שיצא ב-MIT בסוף אפריל, שבעצם מנתח, משתמש בעבודות עבר שהם עשו, שבהם בדקו בתי ספר וירטואליים, ויוצאים, גוזרים מתוך זה תובנות רלוונטיות לדעתם לתקופה הזאת. דוגמאות כאלה יש הרבה מאוד, זה מאוד מעניין, מחקרי עבר וגזירה של המלצות, מה אפשר לעשות בימים אלו. כל ההסתכלות הזאת מזכירה לי מאוד, כל מה שמדינת ישראל ומדינות אחרות בעולם, לא רק אנחנו מאוד אוהבים, עושים מאוד ברצינות, למבחני השוואה בינלאומיים, שמאפשרים לנו לדעת איפה אנחנו נמצאים, ביחס למדינות אחרות, שמתי כאן כמה דוגמאות, אני מחבבת את מבחן הפיזה, לא רק אני, את חושבת, מחבבת אותו כי הוא מדגים עבורי, גם את המקום שאפשר לראות איפה מדינת ישראל נמצאת, אבל גם את כל הסכנות שיש כשאנחנו מדרגים ושמים אותנו, יודעים מי נמצא מהצדדים שלנו, מי נמצא מאחורינו. יש ערך רב למדידה והשוואה בתוך המדינה, וכשאנחנו חושבים את עצמנו לעולם, וזה מה שאנחנו גם ביוזמה כל הזמן, וגם מה שיהיה לנו עוד בהמשך. וגם בכלל, להיות בת יענה זה לא שיטה טובה, אני מציע לכל אחד באמת להרים, להוציא את הראש ולהסתכל מה קורה בתחומים שבהם הוא עושה, אבל כדאי להתנהג ולנהוג בכבדהו ובחשדהו. אני חושבת שזה מה שאני מנסה להגיד. כשאנחנו מסתכלים על מבחנים בינלאומיים, ומסתכלים על תמונות מצב, וגם כשמסתכלים על נתונים בשיתוף של דברים אנקדוטליים, וגם כשאנחנו מסתכלים על איסוף מהיר של דברים בניתוח שלהם, זה מאפשר לנו לדעת הרבה מאוד. אבל אנחנו צריכים לשמור גם על מידת חשדנות, לזכור מה התוקף של הדברים, מה היכולת שלהם, הרבה פעמים אנחנו מנסים למצוא, אז רגע, מה אני צריכה לעשות כמדינה, כיחיד, אנחנו מחפשים איזשהו מרכיב מסוים, אומרים, הנה, אם נעשה בו שינוי, או אם אנחנו נתמקד בו, כל ישתנה, זה קורה הרבה מבחנים בינלאומיים, וזה לא אפשרי, אין מרכיב אחד, אין מפתח זהב, המערכות הרבה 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 יותר מורכבות, ויחד עם זאת, בלי הסתכלות על מה שקורה אצל אחרים, אנחנו לא יכולים לדעת גם למה קורה אצלנו, וגם לא לבחון את הרפורמות, את המהלכים שאנחנו מוכנים לעשות גם כיחידים וגם כמדינה, והכי חשוב בעיניי בכלל, ביום הזה ובכלל, זה לזכור שהאחריות לפרשנות נשארת אצלנו. זאת אומרת, לשומע, יש את האחריות לפרש, את מה שהוא שמע, את מה שהוא למד, את מה שהוא ידע,
כדי שיהיה אפשר, כדי שהוא יקבל את אותם החלטות לגבי העשייה היומיומית שלו. אז שיהיה לי יום מעניין. תודה לדוקטור תמי חלמיש אייזנמן, מנהלת היוזמה על ההרצאה. חינוך לערכים הוא נושא מורכב, נפיץ, עם היבטים פוליטיים, חברתיים, שנוגעים לשסעים השונים בחברה הישראלית. ואנחנו באמת מקווים שהמפגש שם יהווה בסיס להמשך דיון בנושא. אנחנו כרגע, נשמע כעת 7 הרצאות, כל אחת מהן של 15 דקות, כאשר בסוף כל מושב נאסוף שאלות בצ'אט. אז אני מזמינה אתכם לכתוב לנו לאורך כל המפגש שאלות בצ'אט, נקודות לביקורת, אני ארשום את הכל, ואחר כך נעלה, בסיום כל מושב, נעלה את זה לדיון בפני המרצים. היה לנו כבר בשלב הפרסום של המפגש הזה, היה לנו דיון סוער בפורום לחינוך של מכון טאוב, ולמדנו מכל ההערות שניתנו לנו, ואנחנו מקדמים בברכה את ה... מפגש איתכם, אנשי מערכת החינוך, אנשי האקדמיה, חברי ועדה שנמצאים פה, ותודה לכולם שהם הגיעו. אז אני מזמינה כרגע את פרופסור יובל פלדמן להרצאה על המוטיבציה לציות בין להנחיות בין הרציונלי לערכי. בבקשה, יובל. תודה רבה, נירית. שומעים אותי? בסדר? אז אני מגיע מתחום של משפט וכלכלה התנהגותית, ובעצם בתקופת הקורונה גם חקרתי וגם הייתי בכל מיני צוותי חשיבה, שבהם ניסינו לעסוק ביכולת של המדינה להביא לשינוי בהתנהגות של אנשים בנושא הקורונה, שזה באמת היה משהו שהוא חסר תקדים, אמיתי, המילה ציות גם צריך להגיד מראש, באנגלית אנחנו מבחינים לפעמים בין compliance לבין obedience, בעברית זה אותה מילה, ואז ציות יש לה קצת אולי משמעות שלילית, אבל בסופו של דבר הכוונה היא שיתוף הפעולה הוולונטרי של הציבור, אז אני אשתמש במילה ציות כקיצור אולי. ובאמת אולי הדילמה הבסיסית שרואים אותה גם במחקרים וגם בספרות התיאורטית, בכל הנוגע ליכולת של המדינה להביא לשינוי התנהגות, בטח כשזה נוגע לכל כך הרבה אנשים, כמו בהקשר של הקורונה, זה האם אנחנו מנסים להשפיע על המוטיבציה הפנימית של אנשים, כלומר, לגרום לאנשים להשתכנע או מבחינה מדעית או מבחינה מוסרית, שהדבר הנכון עבורם זה לשמור על ריחוק חברתי או לא לצאת מהבית או לא לשים מסכות או כל מה שתלוי בתקופה, לבין בעצם הגישה יותר קלאסית של command and control, שבה המדינה עושה שימוש בעיקר במשטרה ויכולת של פקחים לבוא ולזהות, לייצר שיימינג, לייצר, להטיל עליך סנקציות, וזה בדרך כלל אנחנו מכנים אותו כמוטיבציה חיצונית, וצריך להגיד, כמו שהרבה רופאים ואפידמיולוגים אומרים לגבי הקורונה, גם האנשים שחוקרי כלכלה התנהגותית בהקשרים האלה של רגולציה וציות, לא יודעים הרבה. אני חושב שהיינו מאוד מרוצים משיתוף הפעולה, ורואים את זה גם בנגיד גוגל טרנדס, את גוגל שבעצם מבטא תנועה בהרבה מאוד מדינות, ישראל הייתה במקום טוב מאוד, אנשים, כל מה שנגע למשל לאיציה מהבית או הקפדה ל-100 מטר, אנשים היו במקום מאוד טוב. עכשיו שרואים את המסכות, רואים שהרבה מהדברים שאולי עבדו מקודם בעצם לא עובדים בכלל. אז גם פה צריך תמיד את הענבה הזאת של להבין שאנחנו בתנועה, לא יודעים, מנסים ללמוד, אבל לא יודעים הרבה על מה מצליח ומה לא מצליח. והאתגר באמת של המדינה, בכל מה שנוגע לציות, הוא מאוד מאוד, מאוד בעייתי, כיוון שהרבה מאוד דברים שעבדו במקרים קודמים, למשל היה אסכולה והרבה מהדיונים שהיו סביב הקורונה, של לתת מידע, כן? בעבר היינו בכל מיני הקשרים של לתת לאנשים את המידע, זה מה שאנשים צריכים, והמחשבה הייתה שזה לא מספיק בהקשר של הקורונה, כלומר, יש לאנשים הרבה מאוד דרכים לבוא ולקחת את המידע ולחשוב למה הוא לא רלוונטי לחיים שלהם, למה איזשהו מידע על סיכוני הדבקה, זה לא מה שישפיע עליהם, בגלל, שוב, מנגנונים התנהגותיים אחרים של לי זה לא יקרה, ואני מרגיש בריא, או אני לא בקבוצת סיכון, או כל מיני בעצם דברים שאנשים אומרים לעצמם. דבר אחר שהרבה ניסו להבין את היקף ההשפעה שלו, זה הנושא של האינטרס העצמי. זה כמובן אולי השאלה הכי מרכזית בחשיבה המשפטית, כל מה שקשור ליחסים בין השוק לבין המדינה לבין השאלה מה מניע אנשים, זה האם
הדבר שהמדינה בסופו של דבר צריכה לעשות, שלכל אחד יהיה הכי משתלם לנהוג כפי שהמדינה רוצה. כשיש לנו את הניבוי של כמובן תיאורטיקנים כלכליים, מתחום הכלכלה, שבאים ומדגישים את האינטרס העצמי כפקטור מאוד מאוד משמעותי, כאשר באמת הבעיה איתו, שהוא לא משפיע בצורה שווה על כל האנשים, וגם רואים את זה למשל באחוזי הדבקה, את ההבדל בין אנשים בגילאים צעירים יותר, שהרגישו שהסיכון לעצמם הוא נמוך יותר בהשוואה לאנשים בגילאים מאוחרים יותר, שיותר חששו לבריאות שלהם. כלומר, אפשר להחלט לראות שהאינטרס העצמי הוא משחק תפקיד, הבעיה שהוא לא התפקיד שהמדינה הייתה רוצה. כלומר, בהרבה מקרים, בדיוק המטרה של המדינה כשהיא רוצה את הציות של אנשים ביחס לקורונה, הוא לא רק שכל אחד יחשוב מה טוב לו, לבוא ולהכניס אנשים לתוך חשיבה שבה הם פועלים לא רק עבור קידום הבריאות של עצמם, אלא קידום הבריאות של אחרים, וזה גם באותו באמת מחקר ראשון שאני חושב שחלקו איתכם, שמנסה לבדוק את המוטיבציות לציות בישראל לעומת מדינות אחרות לאורך ציר זמן, אז באמת רואים שהדאגה לבריאות שלי היא משמעותית, אבל גם דאגה לבריאות של אחרים, וזה אגב במיוחד היה נכון ביחס לאנשים שיש להם למשל קרובי משפחה בקבוצות סיכון, זה דבר שמאוד השפיע. כלומר, לפעמים יכול להיות שהאינטרס העצמי יכול להכיל בתוכו יותר מאשר את העצמי, אלא איזשהו סוג של, כמו שאמר איתה סן, חתן פרס נובל בכלכלה, דיבר על זה, הרעיון של ה-extended self, שאנשים בעצם יכולים להכניס לתוך האינטרס העצמי שלהם, להכניס גם את ה-well-being של אנשים אחרים. עוד דברים שבאמת ראינו במחקר כדבר שהוא מעניין, דבר אחד אולי שצריך להגיד, וזה פחות מדווחים, אבל פה לצורך הדיון אני חושב חשוב להגיד, בתיאוריה של ציות, אחד הפקטורים הכי משמעותיים, זה נקרא procedural justice, צדק דיוני, כלומר ככל שאני מרגיש למערכת יש לגיטימציה, ככל שאני מרגיש שנוהגים בי בכבוד, באופן שהוא ניטרלי, שהוא לא לוקח בחשבון את אותי כבן, מתייחס אליי כשווה בין שווים, אנשים נוטים לציית, יש ספר מאוד מפורסם, לפחות במשפטים, Why People Obey the Law, שיצא על ידי תום טיילר ב-1990, שהראה שהצדק הדיוני, אותו איך מתייחסים אליי, אם אני מקבל וויס, אם יש לי אפשרות להשפיע, מאוד מאוד השפיע, זה למשל ראינו כדבר שלא עשה שום עבודה ביחס לקורונה. השערה שלנו, אבל זה באמת השערה שצריך להגיד את האמת, היא באה אחרי שראינו את התוצאות, שאולי משרד הבריאות הוא לא גוף שאנשים פיתחו לגביו יותר מדי, בניגוד נגיד למחקרים שנעשו בעבר, ציות לחוקי המס ביחס לרשות המיסים, או ציות למשטרה, דברים מהסוג הזה, כאן אולי משרד הבריאות הוא איזשהו גוף שבו פחות אנשים יש להם את האפשרות לחשוב עליו כגוף לגיטימי או לא לגיטימי, ולכן זה היה פקטור שלא היה משמעותי. דבר מעניין ששוב אני חושב דווקא לפורום של חינוך, חשוב לדבר עליו, זה הנושא של כמה אתה מאמין במדע, אחת הבעיות הגדולות שמדברים עליה בשנים האחרונות בתופעה הגלובלית, וחלק מהעידן של הפוסט-אמת, זה בעצם העובדה שבהרבה תחומים רואים את זה בתחום של האם יש אפקט חממה, בתחום הזה של עתיד כדור הארץ, הרבה יש את המחלוקות האם המדע הוא אמיתי או לא, אני חושב שגם בהקשר הזה של הקורונה, אנחנו רואים את זה כפקטור, הוא מנבא משמעותי, עד כמה אנשים מאמינים במדע, וזה דבר שהוא נראה לי באופן יחסי, משהו שמדינה יכולה יותר בקלות לבוא ולעשות, ואני חושב שבאמת שקיפות לגבי מה לא יודעים, והדגשה של מה אנחנו כן יודעים, ומה הדברים שיש לנו אליהם, hard evidence, הם דברים שבוודאי יכולים לבוא ולעזור. מה שאני רוצה לדבר עליו דווקא ביתרת הזמן, אולי נדבר לא רק עוד פקטור אחד, ואז אני אעבור יותר למה שאני חושב שיש בו מסר רחב יותר, מהעיסוק בציוד בקורונה לציוד באופן כללי, אז רק אני אדגיש עוד פקטור שיצא לנו, אני חושב, משמעותי ומעניין, זה הנושא של ה-capacity to comply, כלומר, היכולת לבוא ולציית כדבר שהוא מאוד משמעותי, ולפעמים אנחנו באמת משקיעים המון מאמץ רק באכיפה, ולא מבינים שלתת לאנשים את היכולת לבוא ולציית, במובן של אנשים שלא יכולים לעשות אולי בידוד בבית, או שמתקשים להימנע מיציאה מהבית, כיוון שאין להם פתרונות. הדברים האלה שהשקעה בהן יכולה להיות הרבה יותר אפקטיבית, אז זה מבחינת המחקר. הדבר שאני חושב שיותר אולי הייתי שמח
לדבר עליו זה הבעיה הזאת של הטרייד-אוף. כלומר, באמת אנחנו רואים שגם ביחס לקורונה, כמובן באופן כללי, יש לנו הרבה מאוד מוטיבציות מקבילות, והבעיה היא שהן בחלקם סותרות. וכשהמדינה מנסה לבוא ולהתמודד עם מוטיבציה אחת, בהרבה מקרים היא פוגעת במוטיבציה האחרת. למשל, אולי אחד הנושאים המפורסמים זה הנושא של סנקציות. כן, אם אני בא ואומר, המשטרה פשטה על חופי הים וחילקה כנסות ל-300 אנשים, זה מעביר מסר על המחיר שתשלם על אי-ציות, אבל גם מעביר מסר על כמה אנשים לא מצייתים. פתאום אנשים מבינים, בהרבה מקרים אומרים, אנשים לא יושבים עם מצלמות על חוף הים, רק מהדיווח על כך שהמשטרה עצרה כך וכך אנשים, הם יכולים לבוא ולהבין עד כמה אנשים בעצם לא מצייתים, ויש לנו הרבה מחקרים מעניינים, שאני חושב שאולי אפילו מוכרפים בישראל, עד כמה אנחנו לא מעריכים את עצמנו. כלומר, עד כמה אנשים מפריזים בנורמה השלילית במדינת ישראל לגבי הרבה מאוד דברים, וזו תופעה שהיא כמובן אוניברסלית מבחינה קוגניטיבית, אבל אני חושב שבישראל יש אפילו פערים גדולים יותר, ורואים את זה בהקשרים אחרים. דוגמה נוספת, זו דוגמה שאני מניח שאולי מוכר לכם המושג, של crowding out, הרעיון שברגע שאני בא ונותן תג מחיר לפעילות, אני מקטין לחלוטין את המשמעות המוסרית שלה. כלומר, אם אני הולך עם מסכה כדי לעזור לאוכלוסיות מבוגרות, אני מרגיש טוב עם עצמי, אבל אם חושבים שאני הולך כי אני פוחד מ-200 שקלים, זה משנה לגמרי את המשמעות של זה, והרבה מחקרים מראים את האפקט הזה. אם מדברים על גאוות יחידה, רטוריקה שהרבה השתמשו בה, זה רלוונטי לא לכל המגזרים בצורה שהיא שווה. אנחנו רוצים להפחיד את אנשים, ויש מחקרים שמראים שפחד, בניגוד לתחומים כמו עישון או אכילה של מזון לא בריא, שבה אנחנו רואים בדרך כלל במחקרים שפחד לא עושה עבודה, אנשים לא מצליחים לתרגם את הפחד מסרטן ריאות, להפסיק לעשן, דווקא בקורונה זה עבד, ככל הנראה בגלל פרקי הזמן הקצרים בין הפעולה לבין ההשפעה. אספר אולי על עוד מחקר אחר שעשיתי, שבו בדקנו את הרטוריקה של קודים אתיים בתאגידים בארצות הברית. יובל, אפשר לפני זה להקריא לך שאלה שעלתה פה מהקהל? אוקיי. יש שאלה של רמי אלגרבלי, על נשמח לחיבור לנושא ציות להוראות בית הספר, לתקנות בית הספר וכדומה. שאלה של מאיה לבנון, עולה פה שאלה פילוסופית של מתי ציות הופך להיות משהו לא טוב, לא לפרט ולא לחברה, ומתי אי ציות הוא דווקא תוצר חיובי של חשיבה ביקורתית. אוקיי, אז לגבי השאלה השנייה, זה כמובן שאלה שהרבה עולה, אנחנו כביכול מניחים שבמדינה דמוקרטית החוקים אמורים להיות מזוהים פחות או יותר עם הערכים של המדינה, ואז בעצם לא אמור להיות פער גדול מדי בין החוק לבין המוסר, בוודאי ברמה האישית לכל בן אדם יכולים להיות קונפליקטים האלה, יכול להיות לקבוצות מסוימות, יש מושג של סרבנות, יש הרבה מושגים שקשורים לנושא הזה. אני חושב באמת אולי מה שהיה ייחודי מאוד בקורונה, ולכן אולי הרבה דברים שכן היו טובים, לפחות מבחינת היכולת של אנשים להתגייס, יחסית, לפחות בהתחלה, אחר כך התחיל להיות גם קצת איזשהו ויכוח, יחסית זה היה משהו שהוא בקונצנזוס. כלומר, הרעיון של לא להדביק אנשים אחרים, או להקטין את או לאפשר למערכת הבריאות להתמודד עם שטף חולים, יחסית, אני לא בטוח כמה זה אליי זה, אבל אני מסכים לגמרי שהדברים הם בוודאי לא בהכרח הולכים ביחד, ולא ברור שאנחנו תמיד רוצים שאנשים יצייתו כל הזמן, אנחנו רוצים לפתח חשיבה ביקורתית. לגבי הנושא של הבית ספר, אז אולי אני אדלג אולי על הנושא של הקוד, למרות שאני חושב שהוא כן רלוונטי, איך אני מבחינת הזמן, או... אני לא שומע... שכחתי להוריד לי את המיוט. ההרצאה היא עד 9:30, אבל אם אתה רוצה להתייחס לשאלות, אפשר עוד כמה דקות. אוקיי, אז אני אגיד אולי, אוקיי, אז אני אקשר בין השאלה הזאת של באמת הציות להוראות בית ספר, יש, אנחנו מדבר בדרך כלל ומציעים איזושהי טקסונומיה וגם איזשהו עבודות שעשיתי בכיוון הזה, מנסים לבצע טקסונומיה כאשר מתי אנחנו רוצים להדגיש מוטיבציה פנימית ומתי מוטיבציה חיצונית, שזה אני חושב דבר שהוא מאוד רלוונטי
למנהלי בתי ספר שצריכים לבוא ולאכוף הוראות. כלומר, אם יש את הדילמה, אם אני רוצה לשכנע את התלמידים לציית, לעומת האם אני רוצה לבוא ולהעניש אותם, אנחנו בדרך כלל מדברים על השאלה של א', איכות שיתוף הפעולה. כלומר, כמה אנחנו רוצים ששיתוף הפעולה יהיה שיתוף פעולה איכותי, כשההנחה הקלאסית אומרת שעם סנקציות אתה יכול לבוא ולהשיג שיתוף פעולה רק בדברים שהם ויזיביליים. והאיכות שלו כמובן גם תהיה הרבה יותר נמוכה. כלומר, אם נגיד, שוב, אני חוזר לקורונה, אנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים לבדוק איך אנשים מתנהגים בתוך הבית שלהם. או למשל המסכות, אתגר שאני יודע שהייתי באנשים שהיו צריכים לאכוף אותו, איך להתמודד עם אנשים שהולכים עם מסכה לסנטר. מאוד מאוד קשה להשתמש בסנקציות או באכיפה או במוטיבציה חיצונית לגבי דברים שיש לאדם שיקול דעת. אז אני מניח ששוב, ברמה של בתי ספר, אותה דילמה בוודאי קיימת. דבר נוסף שרלוונטי זה איזה אחוז שיתוף פעולה אנחנו רוצים. אנחנו יודעים מהספרות ששיתוף פעולה שבנוי על מוטיבציה פנימית, אנחנו נראה אחוז מסוים שישתף מאוד מאוד טוב, אבל יש לנו עדיין הרבה אנשים שבלי איזשהו איום בסנקציה לא ישתפו פעולה, אז כמה חשוב לי? יש תחומים, נגיד במשפט, שאני צריך בהם 100% שיתוף פעולה, יש תחומים שמספיק לי 10%. בקורונה, הרבה חוקרים אומרים שלא צריך שכל הציבור ישתף, מספיק שרוב הציבור ישתף בשביל להוריד מספיק את מקדם ההדבקה. מה אנחנו גם יודעים על האמון של התלמידים, האם התלמידים מאמינים בתקנות האלה או לא מאמינים, זה, הדברים האלה הם כמובן משפיעים על הנכונות של תלמידים לשתף עם זה. אני רואה שיש עוד ועוד שאלות, או שאני רוצה שאני אסתכל בצ'אט. אז עכשיו, אני חושבת שנעבור, תודה ליובל על ההרצאה, אני חושבת שנעבור להרצאה הבאה, כי כבר 9:30, ואחר כך בשלב הדיון, יהיה לך את הזמן עכשיו לקרוא את כל ההערות שרשמו, ולהתייחס למה שאתה רואה לנכון. אני חושבת שההרצאה של פרופסור פלדמן מתקשרת להרצאה הבאה של דוקטור נחום יפה, שבאמת יש לנו את החברה החרדית שפתאום היא הייתה נבדלת מהחברה הכללית, ועלו שאלות איך פונים אליה, איך היא, מה המאפיינים החברתיים הייחודיים שלה ביחס למשבר הקורונה, ואני מזמינה את דוקטור נחום יפה להרצאה להשפעת הקורונה על החברה החרדית, נושא שעורר הרבה עניין בתקשורת ובחברה. בבקשה, נחומי. תורידי את המיוט. את במיוט. אוקיי, שלום. נעים מאוד, אני מנסה לעשות share screen. אוקיי. אתם רואים את המסך שלי? אנחנו רואים. אוקיי, רואים, יופי. אז ממש בהמשך ישיר למה שפרופסור יובל דיבר על הסיפור הזה והסוגיה של ציות. אנחנו ערכנו, האמת, כמה מחקרים במהלך הקורונה, אבל אני רוצה לשתף אתכם מחקר אחד שערכתי עם פרופסור אלפרין, שבודק ישיר, מטרת המחקר הכללית הייתה באמת לטפל, לבדוק, לבדוד, להעריך את המערכת יחסים בין חילונים לחרדים, בהקשר של הקורונה עצמו. בתוך המערך הזה גם הכנסנו שאלות שקשורות לאזרחות ויחס לאחר. זה מחקר מאוד מאוד גדול, אני לא יכולה להציג את כולו, אבל אני אציג ככה סנאפשוט. אז דבר ראשון, אני נותנת איזשהו overview על מה שקרה במהלך הקורונה והחרדים, אז בעצם הסיפור מתחיל עם הוידאו המפורסם של הרב חיים קניבסקי, שהנכד שלו בא לשאול אותו. אתם שומעים? לא שומעים את הוידאו. לא שומעים? אנחנו שומעים את הוידאו? הסרטון. שומעים. שומעים או לא שומעים? שומעים אותך. אוקיי, טוב. לא שומעים אותי את הסרטון? טוב, זה הסרטון המפורסם שהנכד של הרב קניבסקי מגיע אליו, שואל אותו, המדינה, כלומר, גוף חיצוני, זר, חילוני, שונא, חרדים, רוצה לסגור את את מוסדות הלימוד בגלל המגפה, והרב קניבסקי אומר, no way, כי זה הם ואנחנו, ובעצם אנחנו נכנסים לשבוע, 10 ימים, שהחברה החרדית נכנסת לאחד העימותים הקשים ביותר עם המדינה, החרדים בגדול בשלב הזה לא מצייתים, ויש לנו מראות מאוד מאוד קשים של שוטרים, ובסוף, הסיפור הזה בסוף מתכנס לידי הסגר בבני ברק, ועל שכונות חרדיות, וכעס מאוד מאוד גדול של חברה ישראלית כלפי החברה החרדית, אני כן רוצה להגיד שאחרי 10 ימים היה גם שינוי
בתוך המל"ל עצמו, שהבינו שיש כאן בעיה של תקשורת גדולה, בעיה של העברת מסרים, חברה החרדית מנותקת מאינטרנט, מנותקת ממקורות מידע ישירים, הם לא בדיוק הבינו מה קורה, והם עשו שיפט בתקשורת ובהסברה. הגיעו גם סיפורים בארצות הברית שמחישו לחברה החרדית שזה דבר אמיתי, ואז 90% מהחברה החרדית כן צייצה. אבל התחושות הן מאוד מאוד קשות, והתחושות הגדולות שהנה החברה החרדית שוב מתיזה רע לכל במחלה ומפיצת מחלות לקבי כל האוכלוסייה החילונית היו מאוד מאוד קשות, ואנחנו החלטנו לעשות, לבדוק באמת מה קורה, האם הסיפור הזה הוא הולך לכיוון של שסע או לכיוון של הזדמנות, ואנחנו רוצים להתמקד במיוחד בשאלה על האם הסיפור של האיום סביב הקורונה מתכנס לזה, כלומר, מה ההשפעה של קורונה בסיפור הזה. אז עשינו מחקר המדד שדרכו נסתכל על הנתונים זה באיזה מידה אתה מרגיש שבירוס הקורונה מאיים, גם על הבריאות האישית וגם על הביטחון הכללי, כלומר, הבירוס הקורונה הוא המוטיבציה כאן למה שקורה בתוך החברה החרדית, אז קצת דמוגרפיה על הנבדקים, יש לה 368 נבדקים, רוב נשי, גן ממוצע של 35, יש לנו ייצוג מכל המגזרים, קצת יותר ייצוג לתאי, יש לנו חרדים, שימו לב שחלק גדול מהחרדים עובדים בעבודה מעורבת, וקצת יותר גדול מהנתונים באופן כללי, זה הסמפל שיש לנו, בדקנו גם את רמת החרדיות על פני שתי משתנים, משתנה אחד שבודק את ההלכה החרדית, הכבדה בהכשרים, ורמה אחרת בדקה את הסוציולוגיה החרדית, מידת חשיפה לאינטרנט, מידת חשיפה לעולם. בסך הכל הסמפל הוא סמפל די חרדי, כמעט 56% נמצאים על הציר החרדי סגור יותר, הממוצע כאן הוא קרוב ל-4, כלומר הרבה יותר מהמידיאן, יש לנו סמפל שהוא בגדול חרדי, עם נטייה קצת לחרדי פתוח יותר, אבל עדיין חרדי לפי כל הפרמטרים, ורמת ההכנסה היא באמת לגמרי חרדית, למעלה מ-50% קרוב ל-50% מהסמפל הוא מתחת לממוצע, שזה הנתונים שאנחנו יודעים על החברה החרדית, אז אנחנו יודעים שאנחנו מדברים על הקהל שאנחנו רוצים לדבר, על רוב החברה החרדית. השאלון נכתב בפורמט אינטרנטי, אבל רק פורמט שעובר דרך ג'ימייל, לא דרך הרשתות, הוא נשלח לקבוצות של חרדיות שעובדות, חרדיות מאוד מאוד מדביקות שאין להם אינטרנט בבית, יש להם רק אינטרנט בעבודה, וגם במקביל אנחנו חלק גדול מהשאלונים ב-pen and paper, בשכונות כמו בני ברק, ירושלים, קריית ספר, לאנשים שאין להם אינטרנט, באמת בשביל לקבל את מלוא הקשת החרדית. כשהיום מדברים על חרדים, מדברים על מיליון ומשהו אנשים, שבאמת מאוד מאוד מתגוונים בתוכם. אז אני רוצה לראות לכם כמה מהנתונים, ולדבר עליהם יחד. טוב, אז דבר ראשון, בדקנו את הסיפור הזה של תרומה ושייכות המדינה, אז אפשר לראות שכמה, באופן כללי, כמה שחרדים מרגישים יותר מאוימים מהקורונה, הם מרגישים שייכות גדולה יותר למדינה, הם מרגישים אזרחים תורמים יותר למדינה, והם מרגישים שבאופן כללי חרדים תורמים יותר למדינה, כמובן שהכל זה הבדלים מובהקים בין אלה שמאוימים בהרבה מהקורונה, לעומת אלה שמאוימים בצורה נמוכה מהקורונה. המדד השני זה הרגשות חיוביים בחברה החילונית, אפשר לראות שאיום גבוה שוב מוביל יותר גאווה במדינה, יותר תקווה ליחסים טובים עם חילונים, יותר אופטימיות לאחדות בין חילונים לחרדים, לא רציתי להציף בהמון המון נתונים, אבל יש לנו הרבה הרבה נתונים שמראים שהטרנד הוא מאוד מאוד חיובי, אופטימיות, תקווה, אמפתיה, אמפתיה אפילו לכעס של חרדים, כאילו לכעס של חילונים כלפי חרדים, אמפתיה, כעס על ההנהגה החרדית שלא הייתה מספיק on target, ועוד הרבה הרבה נתונים, רצון להשתלב בחברה החילונית, יש לנו גם נתונים, אני פשוט לא אוהבת, לא יכולתי להביא הכל, אבל אני מראה באופן כללי, והנתונים שבבחינתי הם הכי הכי חשובים, זה השינויים לעתיד. אז אנחנו רואים שחרדים שחשו איום גבוה יותר מחרדים שחשו איום נמוך, הם גם חשו שהקורונה תהיה הזדמנות
של חרדים שיצאו לעבודה, חרדים שהשתמשו באינטרנט, שוב, זה הכל מובהק, חרדים שירגישו אחריות למדינה, סליחה, זה טעות הדגשה, וחרדים נראו בערבים אזרחים שווי זכויות. המחקר הזה משתלב עם עוד מחקרים אחרים שערכתי במקומות אחרים, כמו מחקרים שבדקו מצבים נפשיים של חרדים, פסיכולוגיים, או מחקרים שבדקו גיאוגרפיה של חרדים, ועוד מחקרים שערכתי עם המכון הישראלי לדמוקרטיה על הסיבור של הקורונה. כל הממצאים האלה עולה תמונה שהיא די, אני חושבת שהיא די מדויקת, כי היא חוזרת לנו שוב ושוב ושוב, וממש עם מגוון של שאלות שקשורות לעולמות תוכן מאוד מאוד שונים, אם זה עולמות תוכן פסיכולוגי ממש טיפולי, קליני, או עולמות תוכן של גיאוגרפיה וצפיפות ופיזור של האוכלוסייה החרדית, ועולמות תוכן של תפיסות אזרחות ודמוקרטיה. והתוצאות שיש לנו באופן קבוע הן כל הזמן שהקורונה הייתה איזשהו נקודת מפנה בחברה החרדית, שאיזשהו, אלף כל, באופן שלי, אני חושב שיש נתון מאוד מעניין שמתחזר כל הזמן, שהחרדים חשו פחות איום מקורונה יחסית לאוכלוסיות אחרות, יחסית לאוכלוסייה הערבית או יחסית לאוכלוסייה החילונית. זה נתונים שמשתלבים לנו עם מה שאנחנו יודעים לחברות דתיות והתמיכה החברתית, האמונית והמבנה של הקהילה, שאומנם הפעם עמד באחרי הציבור החרדי, כי הסיבה שרוב החרדים באמת לא צייתו, זה הקושי להתנהל כאינדיבידואל ולא כקהילה. זה קושי שבהרבה מובנים החרדים מעולם לא הפנימו את הרעיון הליברלי של האינדיבידואל כיחידה ארגונית בסיסית של החברה. הם רואים את הקהילה, המקום, התא הארגוני הקטן ביותר. אבל בכל אופן, חוץ מזה שהם כל הזמן מרגישים איום נמוך יותר, הם מפגינים רצון לקחת חלק יותר גדול במדינת ישראל, להיות חלק, יש להם יחסית לנתונים אחרים שיש לנו, יש להם רצון להשתלב במדינה, יש להם רצון לראות את הערבים יותר כחלק מהמדינה, ויש להם אופטימיות מאוד גדולה לעתיד וליחסים בין חילונים לחרדים. אז במובן הזה, זה ה-silver lining של הקורונה, שאולי הביא את המסר הביתה להרבה חרדים, שהם לא יכולים לגמרי להיות מנותקים מהמדינה, הם חלק ממנה, וגם רוצים להיות חלק ממנה, הם רוצים לעשות rethinking. הרבה אנשים שואלים אותי, אם זה כל הנתונים שלך, האם את חושבת שמחר החברה החרדית הולכת להשתנות? אז אני חושבת שהתשובה הטובה בהקשר הזה זה קצת אולי מלחמת יום כיפור ומהפך 77, אז אנחנו יודעים שמלחמת יום כיפור יש לנו איזושהי התפקחות מאוד מאוד גדולה מאיזושהי ביקורת מאוד נוקבת על ממשלה שהייתה יציבה לאורך כל כך הרבה שנים. מהפך מגיע רק אחרי 4 שנים, ויש את העלייה של בגין. יש עוד דברים בדרך, אבל אנחנו יודעים שזה מה שמוביל לזה, לקח 4 שנים. גם אני חושבת שהיה בהרבה מובנים הקורונה זה איזשהו שבר מאוד גדול שהחברה החרדית עומדת מולו בצורה ישירה. אני חושבת שהוא שבר קיצוני מול העולם החילוני, אבל הוא גם שבר פנימי, א' כל על המנהיגות, על צורה שהחלטות מתקבלות בתוך החברה החרדית, כמו הסרט שהתחלנו איתו, הסרט על קניבסקי, וגם המאחזים המאוד קיצוניים, החברה החרדית, שבעצם לא צייתו עד הרגע האחרון, אנחנו מדברים על הפלג הירושלמי ועל מאה שערים. אני חושבת שדווקא הקיצוניות של הפלגים האלה, בהקשר שהוא בעצם נקי, כאילו מדובר כאן על בריאות, לא מדובר כאן על עמדות כפרניות, חילוניות, מדובר כאן על פעולה מאוד פרקטית של המדינה. אני חושבת שזה גרם להרבה חרדים להתחיל לחשוב על הסיפור הזה של המדינה ואנחנו, ואני צופה, אני צופה שינויים, ואני לא חושבת שהם יקרו מחר, אבל תוך כמה שנים אני חושבת שיהיה שינוי מאוד גדול, של עיקר חזרה של הקהילה החרדית בתוך המארג הישראלי הכללי, ואני אופטימית. אז זה המחקר שאני בחרתי להציג. תודה לדוקטור יפה. אני רוצה להקריא לך, באמת הרצאה מעוררת השראה ככה לגבי העתיד שלנו, זה נעים לשמוע את זה.
אני רוצה להקריא כמה תגובות של טל קורן. מעניין לדעת איך השתנה היחס של החרדים כלפי צה"ל. כי אחרי שסגרו את בני ברק, צה"ל נכנס לסייע במזון ותרופות ונערכו לתגובות שליליות, אבל יש תחושה שהחברה החרדית קיבלה את החיילים בזרועות פקוקות. תמי גם שואלת, האם זה לא מתוך פחד? עוד שאלה שיש לנו, של מאיה, בתקופה של מלחמה פתאום יש נוצרת תחושה של אחדות בעם. ואז אנחנו מפחדים ואנחנו נוטים להיצמד ולקוות לטוב, ואז אולי אחרי כל ההתאחדות שלנו בשעת משבר, עוד פעם נחזור להיות חברה משוסעת ומפולגת. ושאלה אחרונה טכנית, עד כמה המדגם מייצג? איך גויסו ונבחרו המשיבים? נשמח אם... אז אני רשמתי מהר את השאלות. אז דבר שלנו לגבי צה"ל, אז יש לנו נתונים. בהחלט אפשר לראות שיפור מאוד דרסטי ביחס של החברה החרדית לצה"ל. אני חושבת שהייתה פעם, להרבה הרבה מאוד חרדים, בעיקר בבני ברק, זה היה פעם ראשונה שרואים חיילים עין בעין, והעובדה שחיילים נתנו אוכל, והייתה שם איזשהו התגייסות נורא נורא הומנית, יש הרבה סיפורים מרגשים, וגם הייתה איזשהו הדדיות, הרבה חרדים, ערב שבת, עבודו לחיילים, עוגות ואוכל, הייתה כאן איזשהו שבירה של הדינמיקה מול צה"ל, זה פעם ראשונה שהם בבית, החיילים באמת בבית, והם בבית בשביל לשמור עלינו במובן הכי פיזי שיכול להיות, זה לא מלחמה על ריבונות בגבול שהאם יש לו קדושת ארץ ישראל או אין לו קדושת ישראל, כמו ארץ ישראל, כמו שהרבה חרדים אוהבים להתחמק ולספר לעצמם סיפורים על צה"ל, זה היה מלחמה על הבית ועל החיים שלהם, ואני חושבת שהיה כאן שיפט מאוד מאוד רציני. לא חושבת שמחר נראה את חרדים מתגייסים, ממש לא, לא צריך לקפוץ מעבר למה שזה. וזה גם מתקשר לשאלות אחרות שקשורות ל... האם אנחנו רואים איזשהו פיק בגלל המשבר, או שאנחנו רואים איזשהו התחלה של טרנד. טוב, אז דבר ראשון, אני לא נביאה, בעיקר לא רוצה להיות בקטגוריה של נביאים, אבל אני חושבת שיש כאן משבר אמיתי, יש כאן שילוב, הצלבה של נתונים. זה לא רק משבר חיצוני של הקורונה שתקפה אותנו, יש גם איזשהו משבר בסיפור הזה של קבלת החלטות בחברה החרדית, ולכן התחלתי עם הסרט הזה. אני לא רוצה להרחיב על הסיפור של הרב, החצר של הרב קניבסקי, ברור לנו שהרב קניבסקי הוא אדם מאוד מאוד גדול בתורה, וברור לנו שהוא נשלט לגמרי על ידי חצר מאוד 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 אינטרסנטית. הסרטון הזה, שיאנקין קניבסקי אגב הדליף בעצמו, והוא חשב שהוא יהיה איזשהו טריגר לגיוס כספים שהוא עושה מדי שבוע מחדש לחצר שלו, בעצם התפוצץ לו בפנים, כי הפעם היה ברור, שמילא הוא לא מבין על מה מדובר, הוא לא נתן את האינפורמציה לסבא שלו. כלומר, היה ברור שלא הגיע בצורה תכליתית, לפתוח את השיחה הזו ולהגיד, המדינה, אני יכולה להראות לכם את זה, חבל שלא שומעים, אבל הוא מתחיל עם המדינה. כלומר, הוא ממש הציב איזשהו מודל אנחנו והם, בזמן שזה היה רק אנחנו. כל הסיפור היה אנחנו. אני חושבת שהשעת נפש של הרבה חרדים מהסיפור הזה גרמה לנזק שהוא לא הולך להעלם. הוא הולך, בעיניי זה ההתחלה של re-thinking על כל הסיפור הזה, ושם אני חושבת שהולך להיות שינוי מאוד גדול. אז באמת, הפחד, ואני גם הראיתי את זה, הפחד כאן מוביל לכל מיני תחושות טובות כלפי חילונים, והפחד מוביל ללכידות, כמו שאנחנו יודעים, ממלחמות, וכולי. אבל מעבר לפחד קרו במקביל הרבה דברים, קרה את הסיפור הזה של הרב קניבסקי שאמר לנו, אוקיי, אנחנו, הסיפור הזה של דעת תורה, הרבנים אמרו, הוא לא פשוט כמו שהם אחרו לנו, יש סיפור של ארצות הברית, הקהילה, אגב, אני רוצה להגיד בהקשר הזה השינוי הגדול, השיפט שקרה בחברה החרדית זה שהתחילו להגיע מספרים מארצות הברית, מברוקלין, והתמונות בעיתונים הראשיים של כל המאות אנשים שמתים בתוך הקהילה בברוקלין, שגם מראה לנו משהו על התפיסה הגיאוגרפית החרדית. בתל אביב יש חולים, זה לא קשור אלינו, אבל אם בברוקלין יש חולים, אנחנו נדבק, זה משהו אמיתי, אבל זה התפיסה של הקהילה והגיאוגרפיה שלה. אבל הם יודעים ההבדל, הם יודעים שבארצות הברית טראמפ אמר, it's just a recommendation,
המסכה זה הצעה, ואני לא נכנע לה, ופה בישראל הייתה יד קשה. כלומר, ברור להם מאוד שהסיבה שאנחנו בסופו של דבר, ברוך השם, מדברים על מספרים אחרים לגמרי, מאשר בחוץ לארץ, זה ההתערבות של המדינה. וזה, אני חושבת, הוא הרבה מעבר לפחד ולסיפור של בחוץ, ואני חושבת שזה יעשה בסוף את השינוי, איזשהו מסר שהגיע לבית של כל אחד ואחד, אני חושבת שיהיה כאן שינוי, אני לא חושבת שהוא יהיה מחר, אבל אני חושבת שאם נסתכל לאורך טווח של שנים, זה יהיה נקודת משנה. תודה, נחומי. אנחנו, אני רוצה גם... כמה המדגם מייצג, שתי דקות. אוקיי, אז עשינו מאמץ שהוא יהיה כמה שיותר מייצג, לכן העברנו אותו במתכונת של גוגל, אצל אנשים שאין להם אינטרנט בבית, ואנחנו גם יודעים שחלק מהאנשים שענו, אין להם אינטרנט בבית, אנחנו גם שלחנו לקריאת ספר ולבני ברק ולירושלים ולביתר עילית, לבתים, שלון של דף ועט, לבתים שאין להם אינטרנט, במובן הזה הוא מייצג. עם כל זה, אני חושבת שיש במדגם איזשהו עטייה למשהו קצת יותר פתוח, הממוצע הוא לא 5, מ-1 עד 7 עד כמה אתה חרדי, הממוצע הוא לא 5-6, הממוצע הוא 4.3, זה מעל המדיין, זה ממוצע גבוה, אבל הוא החרדי יותר, היינו קוראים, יש הרי חרדי שמרן, חרדי קלאסי, חרדי מודרני, חושבת שיותר יושב על החרדי השמרן. תודה רבה. אז בכמה דקות האחרונות אני רוצה להקריא, גם יש הערה של דוקטור שרה באבו רבי אקוידר מהחברת ועדה על המשבר שרק מדגיש את הדרת החברה הערבית מהאנחנו, ואנחנו נשמע תכף במושב השני את ההתייחסות שלה לזה. יובל, אם אפשר עוד כמה שאלות, אז יגאל יעקובסון, אשמח אם תתייחס לציות על ציר הזמן, המשבר, התנהלות המדינה הובילה לירידה בסולידריות, איך זה ישפיע, וטל קורן, אשמח להתייחסות, איך אפשר לפתח את היכולת הזאת של משמעת, לא במובן של צייתנות, אבל משמעת. אז לגבי הנושא הראשון, אני חושב שזה משהו שאני יודע גם, שוב, בפועל שיש עכשיו אנשים שיושבים וחושבים ומודאגים מהתחושה באמת של ירידה מאוד גדולה בלגיטימציה. חלק מהאתגרים, אני חושב שחברה דמוקרטית, טוב שמתנהל, שיש ביקורת, טוב שיש שקיפות להרבה הפרות של מנהיגים שלא עשו את הדוגמה האישית של הדברים שהם בעצמם ביקשו, ואני באמת חושש מאוד. אני חושב שבהחלט מה שקשור למסכות זה ריאקציה לתהליכים לא לגמרי טובים שהיו בבנייה הזאת. לגבי השאלה השנייה, אני באמת רוצה לקשר את זה למחקר שלא הספקתי לומר, אני חושב שהוא באמת מאוד רלוונטי לבתי ספר, והתחלתי לדבר על הדרך לבוא ולשפר אתיקה או מחויבות של אנשים לאמת, זה הנושא של קודים, שיהיו בארגונים שונים קודים, בבתי ספר שונים, שיהיה איזשהו באמת ניסיון לגרום להם לחוש מחויבים לציית לכללים, וזה משהו שבדקנו בהקשר אחר, אבל יש בו הרבה דמיון של תאגידים, ובדקנו באיזה מילים עדיף להשתמש כדי לגרום לאנשים לציית, והפוך אולי קצת מה שקיווינו, דווקא הקודים האתיים שהיו מנוסחים בצורה יותר נוקשה, בצורה יותר פורמלית, גרמו לאנשים, וזה עשינו בסדרה של ניסויים וניסויי שדה וניסויי מעבדה, וגם אפילו לאורך ציר זמן, היו אפקטיביים יותר מאשר קודים שנוסחו בשפה יותר רכה, כמו We in Microsoft, כלומר יותר קודים משפחתיים שהיינו חושבים שישפיעו יותר, שזה מחקר שפורסם עכשיו ב-Psychological Science, אבל אני חושב שיש לו השלכה גדולה מאוד לדילמות שיש למנהלי בתי ספר, כשהם צריכים לבוא ולחשוב על הקוד שהם עושים, וזה במובן מסוים קצת אפילו מסקנות עצובות של המחקר, שבסופו של דבר, אולי קצת כמו שדיבר עליו מקיאוולי, it's better to be feared than loved, כן? כלומר, הרטוריקה יותר נוקשה, וגם כשבדקנו משתנים מתווכים, ראינו שהחשש מזה שלא יסלחו לי, אם יתפסו אותי, היה פקטור שהוא משמעותי, זה קצת הפוך אולי ממה שאנחנו מקווים, ואפילו במחקרים אחרים שלי ושל אחרים בזרם הזה שמנסים לומר שההרתעה זה בוודאי לא הכל, לפחות בדרך של תקנונים פנימיים, אנחנו רואים ששפה רכה מדי, יש לה גם כן איזשהו נזק, שבו אנשים מפרשים אולי בטעות, שגם אם יבואו ויתפסו את המפרים, לא יקרה להם שום דבר. תודה רבה.
בזה אנחנו ככה סיימנו את המושב הראשון, הערה האחרונה של מיכל פוקס על הצעה למחקר המשך, על הקשר שבין ציות להשפעת האמון במערכת.